ערב טוב רבותיי, שבנו אליכם הערב למשחק העשור. כן, הערב 31 בדצמבר 2009 נחזה כאן במשחק הכדורגל שבין חוג הכדורגל מבית ספר אהוד לבין חוג הכדורגל מבית ספר הרצל בהדרכתו של גלעד הרוצ'ס. והנה המשחק כבר יוצא לדרך, בואו נצטרף אליו. ומי בהרכבים? תמר, דודי וניר בהגנה. קשרים, שקד, איתי, רועי ואיתן. בהתקפה הראל, עידו, ירדן. השוערים שלנו להיום, עידו ויובל. הרצל הגיעו לכאן עם קהל אוהדים רב, תשמעו את קוד העדות מהיציע. איזה תענוג לשמוע קהל נפלא שכזה. הנה לנו כבר בדקה 15 נגיעת יד מנבחרת הרצל ברחבה מובילה לשריקה לפנדל לטובת נבחרת אהוד. נשאר כאן עם הביתה וגול! 1-0 לטובת נבחרת אהוד. הנה כבר בדקה 37, התקפה מהירה של בית ספר הרצל המסתיימת לה בהחמצה. והנה שוב התקפה מהירה של נבחרת הרצל והצלה מופלאה של נבחרת אהוד, אכן יוצא מן הכלל. והנה עכשיו הגיעה תורה של נבחרת אהוד להפתיע, פריצה מהירה שמסתיימת לה בעצירה של נבחרת הרצל. תראו את השליטה המופלאה של נבחרת הרצל בכדור, איזה להטוטנות, איזה שליטה בכדור, ממש יוצא מן הכלל. פריצה של נבחרת הרצל, היה שוער יוצא לקראתם, האם יצליח לעצור את הכדור? גול! 2-1 לטובת הרצל. עכשיו פנדל נוסף לטובת בית ספר אהוד, בעיטה והעצירה של השוער. הדקה עכשיו היא הדקה 75. אנו כבר לקראת סיומו של המשחק, העייפות ניכרת על פניהם של השחקנים. המשחק הזה היה ארוך ומתיש, כל קבוצה התאמצה לנצח את קבוצה היריבה. לחץ מסיבי של נבחרת הרצל על נבחרת אהוד מוביל למסירות אחורה, וזה שער עצמי של נבחרת אהוד. 4-1 לטובת הרצל, והדקה עכשיו היא הדקה 85. התקפה מהירה של נבחרת אהוד שמובילה לגול!
שער מצמק של נבחרת רעות, 4-2 לטובת הרצל. אנו כבר בסוף זמן הפציעות, ואני רואה שחלק מהשחקנים כבר חוגגים כאן את סיום המשחק. סיום משחק העשור, אכן משחק יוצא מן הכלל. כן, הסתיים המשחק, משחק באמת יוצא מן הכלל, 4-2 לטובת נבחרת הרצל, משחק רווי מתח עם תהפוכות שהיה בהחלט שווה צפייה. שפט גלעד הרוצ'ס לעיני 98 צופים פה באולם בית ספר הרצל. נרד עכשיו למגרש וננסה לקבל כמה מילות סיכום מגלעד על המשחק הזה. ותודה לכם שהייתם כאן. איך היה המשחק? היה משחק מצוין, כל הכבוד לשתי הקבוצות, ונקווה שפעם הבאה ינצחו. תודה רבה.